גבר בארמית זה תרנגולה שלי. זה גבר. גבר אמיתי. טוב. שומע סיפורים על צדיקים, בבא סאלי? לפי, לפי עליי. אלי אתה מחרבת, אתה רוצה להיות בבא סאלי העבריין? תגידו, איך זה הולך, הוא העבריין בבא סאלי? או... מה אתה רוצה להיות? חמור או בן אדם? סוס? או... מה אתה רוצה להיות? או מלאך? מה? וואלה, לא יודע, כבוד הרב, יש לי פיצול אישיות. אני שומע שיעור תורה על גדולי עולם. וואלה, נדלק לי, אני צוץ, אני... וואלה, אני עף, אני יוצא באורות. יוצא מסרט, יוצא עם חושך. לא יודע מה לעשות. קודם כל, תפסיק לראות סרט. זה קודם כל השני. תפסיק לחיות בסרט. אם לא תראה סרט, אתה תפסיק לחיות בסרט, אני אבטיח לך. אבל תלמד דבר אחד. אם אני עכשיו מגיע, רבותיי, ליום כיפור, ובאמת אני מתפלל, מגיע לכותל המערבי, פתאום, מי האני האמיתי? זה שמגיע לאולם חתונות ומתחרע על הרחבה ורוקד בר מינן עם נשים ומעשן בחוץ, עושה תיקוני אקטורת, כל מיני עשבים בכל מיני צבעים, וחוזר לאולם. אלה שלי, איזה חתונה, איזה חתונה, הוא לא זוכר איפה הוא גר. חתונה? הוא לא יודע איפה הוא גר, הוא לא יודע איך קוראים לו. זה אם המלאך עכשיו בא אליו, כמו אחרי 120 שנה, שואל אותו מה שמך? וואלה, תשאל אותו, אני לא יודע. הוא לא יודע איך קוראים לו. מה הקטע? מי אני ומה שמי? היינו משחקים בתור ילדים בשכונה, שהיה עוד משחקים למטה, לא כמו היום, שהיום בחוץ תחפש ילדים כמו בבדיקת חמץ. כולם יד המחשב. היינו משחקים למטה, היה משחק שהיו תופקים לך על הגב, והיו אומרים, טוק, טוק. היית עומד ככה. על הקיר, והיו דופקים לך על הגב ואומרים לך, טוק טוק, מי אני ומה שמי, היית צריך לנחש מי מאחוריך. אח שלי, טוק טוק, בוא נשאל את עצמי, מי אני ומה שמי, אתה יודע? וואלה, אח שלי, לא יודע מה הזהות שלי. דתי, חילוני, אינדיאני, חמור, סוש, לא יודע מה אני. כשאני מגיע לבית הכנסת, אני פתאום נהיה מלאך. אני יוצא החוצה, נוספת עוד מילה אחת למלאך. מלאך, חבלה. אני לא יודע איזה מלאך אני, מלאך שרת, מלאך חבלה, מחבל, דאעש, אינדיאני, מה אני? אז אני אגיד לך מי אתה. תדע לך שהאני האמיתי שלך זה זה שהגיע ביום כיפור לבית הכנסת וכולו מלא רגשות של יראת שמיים, אותו יהודי שעמד בתפילה בנעילה, זה אתה. זה האני האמיתי שלך, אותו אחד, סליחה, שעמד בכותל יד האבנים האלה, הנפלאות והקדושות הללו, וירדו לו דמעות כמו נחל. אותו יהודי שעמד מול קברו של רב שמעון בר יוחאי ובכה, זה האני האמיתי שלך. השאר זה שקר.